שיקום ובינוי נדלן, חברת הנדלן הגדולה בישראל, המובילה ביצירת סביבות חיים ירוקות, גאה להציג. חלומות פארק חדרה. לפעמים חלומות מתגשמים. ואנחנו בחברת שיקום ובינוי נדלן מציעים לכם להגשים איתנו חלום. אנו בונים בשכונה החדשה, שכונת פארק חדרה, את הדבר הגדול הבא, חלומות פארק חדרה, ובו נמצא את סביבת החיים המושלמת בשבילכם. בליבה של השכונה מתכננת העירייה פארק רחב ממדים על פני שטח של כ-90 דונם, שבמרכזו אגם, אמפיתיאטרון פתוח, מתקנים למשחקים ולחושר, ושבילי הליכה ואופניים. שני משרדי אדריכלים עמלו על תכנון השכונה, כל אחד על פי סגנונו העיצובי, כדי להעניק אופי חדשני וייחודי לשכונה הצעירה, ולהציע מגוון רחב של דירות, כולן מרווחות, ונהנות מנופע הירוק של השכונה. בכניסה לבניינים, לובי מעוצב רחב ידיים, המוביל אל המעליות. עם כניסתכם לדירה, תוכלו להרגיש שהגעתם הביתה. רמת גימור גבוהה, מרחב, בריאות, נוחות ואיכות שאינה מתפשרת. ומן החלונות, ירוק. עקרי המפרד בדירה כוללים ריצוף 60 על 60 בחדר דיור, מטבח ומעברים, תריס גלילה חשמלי בויטרינת חדר דיור, משטח אבן קיסר במטבח, כיור מטבח בהתקנה שטוחה, מערכת לטיפול באבנית בצנרת אספקת המים, וחסכמים בכל הברזים. בכל דירה, הכנה למעברי תקרה בחדרי השינה למעט בממד, הכנה למיזוג אוויר דירתי ואינטרקום עם מסך בכניסה לדירה. כמו כן לנוחותכם, מערכת בית חכם השולטת על הדלקת התאורה וכן על כיבוי מזגנים ודוד. בצמוד לשכונות ניסן וברנדס היוקרתיות במזרח העיר חדרה, נבנית שכונת פארק חדרה הייחודית, ובה מוצרות אלפי יחידות דיור בסביבת מגורים מודרנית, איכותית וירוקה. העיר חדרה נהנית ממיקום מצוין במרכז המדינה, באמצע הדרך בין תל אביב לחיפה. נגישותה גבוהה לכל יעד בזכות קרבתם של כבישים בין עירוניים, ובהם כביש 6, וכן בזכות שירותי התחבורה הציבורית המפותחים, הכוללים תחנת רכבת במערב העיר, ופיתוח עתידי של תחנת רכבת מרכזית במזרח העיר. את העיר עוטף טבע מהיפים בארץ. 60% משטחי העיר הם שטחים ירוקים. לעיר רצועת חוף מהיפות בישראל. מערכת החינוך של חדרה היא מהמשובחות בישראל. בעיר מוסדות חינוך על יסודי איכותיים כגון בית הספר הדמוקרטי ובית הספר למדעים ואומנויות. בעיר מגוון מרכזים לבילוי, למסחר ולתעסוקה. בשנים הקרובות עתיד להיפתח ליד יער חדרה פארק עסקים אגרובנק ובו תעשייה עתירת ידע. את השכונה מקימה חברת שיקון ובינוי נדלן, חברת הנדלן הגדולה בישראל, המעניקה גב כלכלי חזק להשקעה שלכם. חברה הבונה שכונות מגורים משפחתיות ומגשימה חלומות למאות אלפי משפחות בכל רחבי הארץ כבר יותר מ-80 שנה. חברת שיקון ובינוי נדלן מובילה את הבנייה הירוקה בישראל, והיא הראשונה שקיבלה הלכה למעשה תו תקן ירוק 5281 לבנייה רוויה בגמר הבנייה.
כחלק מקבוצת שיקון ובינוי, החברה דוגלת בעקרונות הקיימות, ובכל הפרויקטים שלה ברחבי הארץ, היא בונה על פי תקנים לבנייה ירוקה. בחירה חכמה, סביבה ירוקה במיקום מושלם, והדירה שעליה חלמתם. חלומות פארק חדרה, פנטזיה שהופכת למציאות.